זה סיפור על האנשים שמגינים על הארץ. הם שומרים עלינו 24/7. באוויר, בים וביבשה. בכל נקודה על המפה, הם שם. הם סמל לגבורה, אומץ ודבקות במטרה. אנחנו כמפקדים אחראים לביצוע המשימה, נתכונן לכל מצב שהם יוכלו לפגוש בשטח. עובדים פה אלפי חיילים. כולם משרתים את אותה משימה ועובדים כדי שמה שאמרתי יקרה. אתה לא יכול להתעלם. אתה חייב לעשות משהו שהוא גם מעבר. והם לקחו על עצמם משימה נוספת. הכירו את המיזם הצהלי לשמירת הטבע בישראל. החלטנו לקחת אחריות ולשמור על הטבע. צבא הגנה לטבע. מפקדים לוקחים אחריות על סביבתם. הוא מיזם של צהל, החברה להגנת הטבע, קרן הדוכיפת ורשות הטבע והגנים. כל יחידה ומפקדיה מובילים מיזמים המשפרים את המציאות הסביבתית ומאתגרים את עצמם למקסימום יכולות. תוך שמירה והגנה על ערכי הטבע, הנוף והמורשת. הכוונה של הבסיס היא קודם כל שכל חייל שמגיע לפה ידע שהוא נמצא בשמורת טבע מוכרת וגם ייגע בה. זה המורשת שאנחנו נשאיר לאלה שיבואו אחרינו, זה השטח שלנו. כשאתה נמצא בתוך טבע, בתוך עולם שמכיל גם ירוק, גם בעלי חיים, דברים שהם שמורה לכל דבר. אתה חייב להיות חלק מתוך השמורה הזאת, אתה לא יכול להתעלם ממנה. המיזם עוסק בחמישה תחומים. שימור מינים בסיכון, שימור בתי גידול, תכנון מקיים שמירת טבע, אימוץ אתר, העלאת מודעות לשמירה על הטבע. 10 מיזמים, אלפי חיילים בכל הארץ, ומפקדים שלוקחים אחריות ומחזירים אהבה לטבע. העיסוק בטבע הוא סוג של הגנה ושמירה על המדינה, ועושה אותנו לחיילים טובים יותר, לצבא טוב יותר, ולמדינה טובה יותר.